שלום לכולם, בסרטון הזה של סימפלי פרוגרמינג אני הולך לעבור על הנינטנדו סוויץ' אולד החדש. נינטנדו ממש לאחרונה הכריזה על הנינטנדו סוויץ' אולד שהולך לבוא, והשינוי באמת היחיד שבאמת יוצא ואומר וואו זה יותר טוב מהנינטנדו האחרון, זה המסך יותר גדול, הוא 7 אינץ'. חוץ מזה באמת רוב השינויים נשארו אותו דבר, אז המסך הוא 7 אינץ' והוא גם אולד, לכן קוראים לזה נינטנדו אולד. לעומת זה שהרבה אנשים חשבו שהנינטנדו החדש הולך להיות במקום 7 אינץ' הולך לקרוא לזה פרו, וזה הולך להיות יותר טוב, זה הולך להיות 4K ודברים כאלה חשבו, אבל בסוף זה הולך להיות פשוט הנינטנדו אולד, וזה מה שיש לנו. אז יש איזה 7 אינץ' ופיצ'רים חדשים כמו האית'רנט שאפשר לחבר לזה בדוק ודברים כאלה. את כל הדברים האלה אפשר לראות באתר של נינטנדו, אפשר לראות שגם המחיר שזה הולך להיות זה $349, שלדעתי אם כבר יש לכם נינטנדו באמת לא שווה לשדרג רק אם יש לכם נינטנדו שהוא באמת ישן ואתם צריכים שדרוג דחוף. חוץ מזה לא הייתי באמת משדרג לעומת הנינטנדו סוויץ' הלייט או הנינטנדו סוויץ' הרגיל, לא הייתי באמת מחליף. בנוסף למסך 7 אינץ' יש לנו את המקום שמחזיק את המסך, אז יש לנו כמו סוג של הנינטנדו, יש לו מחזיק יותר טוב שאפשר לשים אותו, לדוגמה אם אתם משחקים עם אנשים אז זה יכול להיות שימושי ודברים כאלה. בנוסף לזה יש איזה כמו אפשרות למצוא כמה מעלות אתם רוצים כמו שאתם רואים כאן, ואפשר לשנות את זה קצת. אפשר לראות שגם יש לכם את האית'רנט לדוק, בסדר, ואפשר להמשיך לראות שיש עכשיו 64 ג'יגה-בייט זיכרון פנימי בנינטנדו. בנוסף לזה הם אמרו שהם שדרגו את איך שזה נשמע, כדי לדעת אם מה שהם אמרו לגבי זה שזה נשמע יותר טוב, אי אפשר תמיד לסמוך על מה שהם אומרים, צריך לשמוע את זה בעצמך, וכרגע אין שום דגמים ושום אנשים שקיבלו דגמים שיכולים להגיד שזה יותר טוב. בנוסף לזה הם אומרים שיש לנו 3 דברים חדשים. יש לנו TV מוד, זה אומר שזה תוכלו פשוט לשים את זה בדוק, בסדר, ולשחק בזה ב-HD על הטלוויזיה שלכם, זה אומר שאתם תוכלו לחבר את הנינטנדו לטלוויזיה. בנוסף לזה יש את הטאבלט-טופ מוד, שאתם תוכלו לשים את זה כמו שאתם רגילים בסוויץ', פשוט להוציא את הקונטרולר סוג של מהסוויץ' ופשוט לשים את זה לשחק עם חברים ודברים כאלה. בנוסף לזה יש פשוט את הסוויץ' הרגיל מתי שהכל מחובר ופשוט רגיל ואתם מחזיקים את זה עם היד. בנוסף לזה הם אומרים שזה מגיע עם הג'ויקון, בסדר, שתוכלו לשחק עם עוד יותר חברים. חוץ מזה כל הדברים שהם ממשיכים ואומרים הם בערך אותו דבר, אין כאן משהו באמת חדש. הם אומרים שיש שם כל מיני דברים חדשים כמו אי-שופ ודברים כאלה, ניוז, אלבום, דברים כאלה. זה לא באמת דברים שחשובים ומשנים כל כך לעומת הפיצ'ר לדוגמה כמו המסך החדש, שזה באמת כל מה שאתם משדרגים אליו אם אתם תקנו את הנינטנדו החדש. חוץ מזה באמת אין סיבה לשדרג והרבה אנשים מאוד מבואסים שנינטנדו הוציאו את זה. טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון, תעשו לייק, הרשמו כמנוי, תודה רבה ולהתראות.